ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו משדרים באתר שלנו ובערוץ היוטיוב. אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו עם לחיצה קטנה על הקישור למטה. נמצא איתנו ניצב משנה בדימוס, אבי וייס. אבי, שלום לך, צהריים טובים. שלום לכם, צהריים טובים לכם וגם לצופים, אני מקווה שקולטים אותי יפה. ואנחנו ביום מיוחד, כי אנחנו נדבר על נושא שיש לו השלכות מעשיות עלינו ועל עם ישראל בהחלט. כמובן. בהחלט. הייתי רוצה להתחיל אולי לדבר איתך על השר לביטחון לאומי, בן גביר. הוא בעצם הבטיח וגם עשה, הבטיח מטר שימה ארוכה מאוד של מהלכים שהוא רוצה להטיב ולעשות עם בביטחון הפנים, והוא באמת מנסה לעשות. ובסופו של דבר נראה שהציבור שהצביע עבורו הולך להפסיד בגלל שקושרים לו את הידיים מאחורה. מה אתה אומר בנושא הזה? וגם הוא לעצמו. מה זה, סליחה? וגם הוא עושה את זה לעצמו. אז בוא תסביר לנו באמת איך אתה רואה מה הוא עושה ומה עושה בתגובה אולי היועצת משפטית לממשלה בנושא הזה. אני רוצה להתייחס בראש ובראשונה מה שביקשתי ממני, זה להחלטת הביניים של כבוד השופט עמית. מבית המשפט העליון, שהוא עתיד להיות נשיא, אלא אם כן ישנו את החוק, ובהחלטה שלו יש את כל מה שרע בעבודה של הבג"ץ. דבר ראשון, מי המגיש את הבג"ץ? זה התנועה למען איכות השלטון. זאת אומרת, לא חשוב כרגע אם מישהו נפגע. הם אפילו לא מתיימרים לטעון שמישהו נפגע מההחלטות של השר. נגמר, הם מייצגים את הציבור, למה? כי הם החליטו. ואיזה ציבור? ציבור ששונא את הימין ואת בן גביר במיוחד. דבר שני, לא צריך ראיות. לא צריך. יש תצהירים, וזה גם לא תצהירים של ממש, יש רק תצהיר אחד. ואיף אני אגיע לבעיה השנייה. דבר שלישי, לא צריך חוק. זה הכלל הכי חשוב, אין חוק. וזה אנחנו רואים יום יום אחרי יום, היה לנו בשבוע שעבר עם היועצת המשפטית לממשלה שהיא ביטלה סעיף, כמה סעיפים אני אגע בזה אחרי זה, בפקודת המשטרה, החליטה שלשר אין סמכות לוותר או להוזיז ניצב. זה כמובן חלק מהתהליך הזה שלא צריך חוק, מילא אם היית אומר, זה הסעיף החוק ואני מפרש אותו אחרת, אבל אנחנו לא נמצאים בשלב, וזה היה לפני הרבה שנים. עכשיו אנחנו נמצאים בשלב שאין חוק, אני ממציא את החוק, כי אני החוק. אז זה לא, מה שיש לנו. אבל בוא ניגע בהתערבות שהוא השר, על בן גביר, שהוא אומר, כן, בוא, אל תתערב עם המדיניות שלך כלפי הניצבים במשטרה. כן, כן, אני מיד מגיע לזה, הקדמת אותי בשתי דקות. נקודה שלישית, בגלל שאתה לא צריך ראיות, אתה מחליט מה אומרים הצדדים. במקרה הזה בן גביר נפל בפח. הוא אמר וכתב ליועצת המשפטית, אני לא סומך עלייך שאתה יצגי אותי בבגץ. ועכשיו הפקליטות פנתה אליו, למעשה יש חלק שתקבל בבגצים שם, אמרו לנו, תן לנו תגובה. אז במקום לחזור על התגובה שהוא אמר קודם, יומיים קודם, אני לא סומך שהיועצת המשפטית תייצג אותי, הוא נתן להם תגובה. מה עשתה היועצת המשפטית? אני מתפלא עליו, הוא עורך דין. לקחה את התגובה שלו ושמה אותה בנספח. זאת אומרת, כאילו עכשיו יש תגובה מטעם בן גביר. ומה עשה השופט? לקח את א' וב' ואומר, הם מסכימים שלשר אין סמכויות לתת הוראות. רגע, לא ראית, לא בדקת ראיות, לא התייחסת לחוק, כבר קבעת שהם מסכימים. זאת אומרת, אין לנו מישהו שנפגע, אין לנו התייחסות לחוק, אין לנו תצהירים, אין בירור עובדות, והשופט קובע עובדה. שניהם מסכימים שלשר אין סמכויות לתת הוראות. יתרה מכך, הוא החליט עוד כמה החלטות, עוד שתיים, מאוד חמורות. אחת, שעצם הופעתו בחפק, בשטח, ושהוא ידבר על המדיניות שמותר לו לתת מההתחלה, זה כבר כאילו נותן הוראות. זאת אומרת, צריך לסלק אותו מהחפק. דבר שני, אם יש הפגנות שנוגעות למאבק נגד הממשלה שהוא חבר בה, בכלל אסור לו לדבר.
זאת אומרת... בוא תסביר לנו את ההחלטה הזאת. הוא קטן אותו לכאן. זה לא ברור איך קושרים לו את הידיים ככה, עוזקים לו אותה מאחורה, שאין לשר, שזה לא היה בשום קדנציה של שום שר, אם אנחנו מסתכלים אחורה, לא היה מצב כזה ששר, אפילו את המדיניות שלו לא יכול להתוות. נכון, זה קורה בגלל שאין משילות. כשאין משילות, אז הם עושים מה שבא להם, ומה שבא להם זה הם קובעים את החוק. אני אקריא רק שני סעיפים מהחוק שקשורים לעניין הזה, וזה סעיפים מאוד מעניינים. ואחד מהם אומר, כמובן, הסעיף הבסיסי זה משטרת ישראל נתונה למרות הממשלה, והשר מונה למשטרה, הוא מטעם הממשלה, זאת אומרת, השר לביטחון פנים. והשר יתווה את המדיניות, וכן יקיים פיקוח או בקרה על פעילות המשטרה. מה זה יפקח? כמובן, יבדוק שמקיימים את זה. וכמובן, יש כאן סעיף מאוד חשוב, אין בהוראות הסעיפים כדי לגרוע מסמכויות השר לפי כל דין. זה בצורה מאוד מאוד ברורה כתוב, ויש פה עוד דבר מאוד מעניין. השר יכול למנות כל אדם, כל אדם, להיות קצין בכיר, ושיהיה לו את כל הסמכויות של הקצין הבכיר. זאת אומרת, השר לא רק שיכול לתת הוראות, הוא יכול למנות קצין בכיר, אפילו אזרח, נניח לקחת את המנכ״ל שלו, למנות אותו מפקד מחוז, מעל מפקד המחוז, ושהוא יקבל החלטות בשטח. אז אתה אומר שהם יוצאים נגד החוק? כן, אז זאת אומרת, הבג"ץ התעלם לגמרי ממה שכתוב בחוק, והחליט שיש חוק חדש. והחוק החדש אומר, השר, נכון, יכול לתת מדיניות, אבל שישכח מזה בסוף השנה, שיכתוב דוח שנתי, מה המדיניות שלו בוצעה. אגב, יש בזה דבר מאוד מעניין. למה? עכשיו השרים יכולים לקחת את הסעיף וזה להגיד, למשל במירון, פרשת מירון יש ועדת חקירה, הוציאו מכתבי עזרה לשר הקודם אוחנה ולראש הממשלה, שהם אחראים. אבל אם השר יכול לתת רק מדיניות, אז על מה הוא אחראי? השר רוצה מדיניות שהוא רוצה לשמור על חיי אדם. זהו, את המדיניות השוטרים לא ביצעו ונהרגו 46 איש. אז הוא אחראי על זה שלא ביצעו את המדיניות שלו לשמור על חיי אדם. זאת אומרת, זה מוביל את הנושא של קבלת אחריות למחוזות של אבסורד, אבסורד שלא יתואר, וזה מה שנקרא חוסר משילות, או דיפ סטייט, או איך שם שלא תיתנו את זה, מהפכת ברק זה התחיל, אבל היום זאת המציאות. השר יכול לתת מדיניות, וזהו, שישקף מזה עד סוף הקדנציה שלו. זה כמובן דבר לא מתקבל על הדעת, ואין גם יכולת לערער, כי שאר השופטים זה... זה אותו דבר, עד שיחליפו את כל השופטים, אני חושב שאני אסיים את הקדנציה בעולם הזה. אבי, אתה, אבל אם ככה, במילים פשוטות, אתה בעצם אומר, יש פה אכיפה בררנית, בן גביר לא בא להם טוב, השופט עמית הוא הסממן השמאלי של בגץ, אבל אם יורדים לפרטים, בעצם על מה עתירה? של התנועה לאיכות השלטון. קודם כל, זה לא התופעה ברירה. הרי בסך הכל, בן גביר לא אמר איזשהו משהו שהוא מתנגד למה שקורה בשטח. הוא אמר, אני בעד ההפגנות. זה שהוא קינה תקשורתית את המפגינים כאנרכיסטים, ולא את כולם, מה הבעיה עם זה? המכתזיות זה... כל מה שאתה אומר, זה לאוזניים של אדם שלא מבין משפטים. אבל מי שמבין את התהליך המשפטי ששורר פה, זה בכלל לא חשוב מה שהוא אמר. חשוב מה שהשופט קבע, חשוב מה שיועמ"שית קבע, זה לא עניין של עקיפה בבררנית, זה עניין של עקיפה של צד אחד שמחליט איך אתה תתנהג, ולא רק שתחליט איך אתה תתנהג, קובעים לנתניהו על מה הוא ידבר, מתי הוא ידבר ועם מי. שגלית דיסטל רצתה לעשות מסע הסברה, אז אמרו לה את לא תעשי, ושמזכיר הממשלה עורך דין פוקס, יוסי פוקס, רצה לעסוק, אז הוא צריך לקבל אישור מהיועמ"שית שאמרה לו בדיוק מה תעשה. ונתניהו רוצה לתקן את התריסים אצלו בבניין, איפשהו, זה בניין ממשלתי, רוצה לתקן את התריסים, הוא צריך לקבל אישור. זה, תבין, זה לא עקיפה בררנית, זה עקיפה חד-צדדית של חוקים. עמדה ברורה ב-100%. אני רק רוצה לשאול את השאלה, האם בעצם לדעתך בג"ץ הולך ללכת עד הסוף, אם יהיה צורך, כי הרפורמה קצת הולכת לקיצוצים מסוימים, ולפסול את כל החוקים שהממשלה תחוקק.
זה אנחנו עוד לא יודעים, בינתיים אנחנו לא רואים שום חוקים שהממשלה מחוקקת, רק עוסקים כרגע בחוק אחד, וגם הוא די מדולדל, אז לא נראה לי שיהיה כאן על מה לריב. הדבר הכי חמור, זה שההחלטות תימשכנה. צריך להבין, כל עוד לא מנטרלים את הדברים הכי בסיסיים, זכות עמידה בבגץ, לא כל אחד יכול לבוא לבגץ, להגיד עכשיו לא בא לי בן גביר בעיניים ותתקיעו אותו. צריך להוכיח שאתה נפגעת אישית מבן גביר, וצריך להוכיח את זה בראיות. איפה דנים בראיות? בבית משפט מחוזי, לא בעליון. צריך לשנות את כל השיטה, כמו שעובד במקומות אחרים בכל דמוקרטיה בעולם, שיש מערכת של ערר מנהלי, אם אתה נפגעת מהשלטון, אתה מגיש ערר מנהלי, ואחרי זה אתה מגיע לעליון, לבגץ. אבל פה אין דבר כזה, אתה מגיע ישר לבגץ, בלי שנפגעת, בלי שהוכחת שנפגעת, בלי שבודקים ראיות, והשופט מחליט על חוק חדש, וקובע חוק חדש. זה לא יכול להיות השיטה הזאת, אז כל עוד לא משנים את השיטה, היא תימשך. צריך להבין שבחירת שופטים תשפיע. הילד שקד, שהייתה שרת המשפטים, רצתה לשנות את ההרכב של בית המשפט העליון, והיא הצליחה להכניס, יש טונים 4, יש טונים 5, תלו איך סופרים אותם, שופטים שנקראים לדברי השמרנים, אבל הסיכות נהיו יותר גרועות. למה נהיו יותר גרועות? הסיבה פשוטה, כל מי שנכנס ורואה שיש לו סמכויות ויכול להחליט, אז הוא מיד תופס מה שנקרא אוויר. הוא אומר, גם אני יכול להחליט בלי חוק. למה לא? כי הוא עצמאי ברגע שהוא התמנה. אז הוא יכול להחליט בלי חוק. היא עצמה הודתה, וגם אני הייתי באירוע שדיברה על זה, וגם שאלתי אותה, מה עושים? אז זה אומר, צריך לתקן את השיטה. השיטה שאי אפשר שיהיה מצב כזה, שכל אחד מגיע, כל אחד יכול לחוקק חוק, אני מכוון בעליון, וכל אחד יכול להמציא חוק. שימוש בעילת הסבירות. שימוש בעילת הסבירות, אתה מתכוון.